אנחנו באנו לפה להגיד אמירה ברורה, לא ולא, לא תקום ממשלה שנשענת על ידי הערבים. בפעם האחרונה שהייתה ממשלה כזאת, קיבלנו את אוסלו. המחאה עכשיו כאן מול בית הנשיא היא נגד שיתוף של הבס בממשלה, לא מבפנים ולא מתמיכה בחוץ. אפשר לראות את הדברים מהזווית הפוליטית, הביטחונית, אפשר לראות את הדברים מהזווית ההלכתית. אני אתחיל בפוליטית. ברגע שנתניהו והנשיא נותנים פתח כלשהו להתבססות על ערבי, בין אם זה בתוך הממשלה, בין אם זה מבחוץ, מבחינת השמאל הדרך פתוחה. אמנם זהבה גלאון עדיין מסויגת מראש, משר ביטחון ערבי, אבל שר חינוך זה יכול להיות בסדר. זאת אומרת, למעשה טרפנו את כל הקלפים, ובכל זאת גם מבחינה הלכתית. אין שום אישור מבחינת הדת היהודית, העקרונות של היהדות, אין שום אישור לאפשר לערבי לקחת חלק בשלטון, בהכרעות של השלטון. לא על ידי השתתפות בפנים, ולא, מה זה השתתפות בחוץ? גם יכולת וטו, גם הימנעות, זה השתתפות. את מכירה כמו כולנו את תוצאות הבחירות. כאשר מדובר בעקרונות, אין אפשרות לומר רק רגע, אז לא תהיה ממשלת ימין, אז תהיה ממשלת שמאל, אז תהיה וריאציה כזאת, תהיה וריאציה כזאת, אז הם יכניסו, הצד השני יכניס. בלי עקרונות אין חיים, אין טעם. גם פוליטיקה שהיא לכאורה דבר כזה יבש ומנוק וקר, גם היא, אם היא לא מתבססת על עקרונות, מעדיפה ממשלת שמאל על פני ממשלת ימין עם מנסור עבאס? אני לא חייבת, לך אני חייבת תשובה מתוך נימוס וגם למאזינים, אבל בהתייחסות לנושא אני מתייחסת רק על העיקרון, על העיקרון שאסור לתת לערבים או לכל גורם זר לשלוט במדינת ישראל בשום צורה, שוב, בין אם זה בפנים, בין אם זה תלות מבחוץ, כיוון שהמשמעות היא שסדרי השלטון במדינה מוכתבים על ידי ערבים, שכפי שראינו אצל הבאס. אלאחב לפני 4 ימים הוא אומר, אנחנו משמרים את הנכבה, אנחנו דואגים גם לתנועה האסלאמית, לאסלאם באופן כללי, וגם לאינטרסים של המדינה הפלסטינאית. די למשחק הזה! אם הליכוד הוא מפלגה לאומית, הוא לא יכול לתת פגיעה כזאת בעצמאות ישראל. ומי שהולך בתוך הליכוד ושותק עכשיו, למה אתם שותקים? מה זאת הפקודה הזאת לשתוק? מה זה דיקטטורה? אמר חבר כנסת, ראוי לציין לשבח, חבר הכנסת שלמה קרעי אמר, לא יקום ולא יהיה. איפה כל השאר? לא יקום ולא יהיה. לא יקום ולא יהיה. אנחנו מפלגה לאומית. מה זה הדבר הזה שאנחנו נכניס? בשביל זה הקמנו מדינה, 2000 שנים רודפים אותנו, שהאחים המוסלמים ינהלו אותנו. שמענו כל מיני גורמים גם בימין שאומרים כן עם מנסור עבאס, בתנאי שהוא לא יהיה 61. זה משהו שגם לא מקובל עליי. כן, זה פטנט. יש כאן משהו מאוד מוזר, שזה נראה כאילו יש איזו חבירה של כל מיני גורמים, בעיקר שמאל, אבל יש גם חולשות בימין, שכאילו ערבים השתנו, והאווירה השתנתה, ולמה לא לשתף, וזה סוג של שלום. זה הכל, זה השפעה של הנאום עם המתק שפתיים של עבאס, ואני לא קונה את זה. לפי דעתי, רוב הציבור לא קונה את זה. אבל יש חולשות, אני ממש מאושרת שבצלל לא נפל במלכודת הזאת. אז אני שואל אותך, בעצם את אומרת, לא ממשלת שמאל, לא ממשלת ימין עם מנסור עבאס, בחירות חמישיות? אני לא יכולה לדעת מה יהיה, אבל אם צריך בחירות חמישיות, שישיות, שביעיות, שמיניות, עד שתהיה ממשלה שלא משתפת ערבים ולא נשענת על ערבים. לא מוכח, הם היו ארבע מערכות בחירות, יכולות להיות גם 5. סימן שיש כאן משהו, איך אומרים, אני לא רוצה להיות מדי מיסטית, אבל להגיע לדיוק כזה של עוד פעם תקו, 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 זה רצון הקדוש ברוך הוא. ובעיניי, מה שזה נובע הכל, מגמגום על ארץ ישראל. וכאן אני פונה לנתניהו, קח בחזרה את כל הגמגומים בנושא ארץ ישראל. לא אוטונומיה ולא שום הסדר, רק להמשיך ולבנות את ארץ ישראל. ואתה תראה,
שאם תבנה את ארץ ישראל ואת יהודה ושומרון בגדול, אתה תזכה בבחירות בגדול. אם זה יהיה חמישיות, בחירות חמישיות או שישיות, נראה. אבל נאמנות לארץ ישראל היא זו שתצמיח את התשובה המוחלטת שהימין יכול להקים ממשלה.